נתי סביך ופלאפל, ונתי הזמינה פלאפל. אני באמת אומרה, תראו איזה כיף של סלטים. יש פה סלט טורקי, חמוצים שאני חולה עליהם, סלט עגבניות חריף ושמתי מעט קרינה, וסלט סחוג. ואיזה כיף של ארוחה. אז שיהיה לנו בתיאבון. ומי שלא מכירה את ג'ינה, אם יש מושג כזה, כי אני יודעת שלג'ינה יש הרבה סניפים בארץ, חובה לבוא ולאכול כאן. אז אנחנו הולכות לאכול ואתם הולכות לראות סרטון. אנחנו נפתח את הסרטון היום עם הגרלה חדשה. הגרלה שלנו שהייתה בערוץ לגבי מכונת שיוף הסתיימה, ואני כבר פותחת כמו שהבטחתי הגרלה חדשה. הגרלה הזאת היא הגרלה מאוד מאוד עשירה, והיא כמובן פתוחה גם לחובבות ציפורניים. היא מכילה כאן יד לתצוגה שנתפסת על השולחן, וניתן להדביק עליה קישוטים ולעבוד עליה. יש כאן המון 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 סוגים של אבנים ומדבקות, יש פה חותמת קטנה, יש כאן 10 לקים, יש כאן כלי עזר לעשות פרנץ' מדויק לכל מי שחובב את ציפורניים. בקיצור, יש כאן המון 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 דברים ממש כיפים לשחק איתם ולעבוד איתם. וזו הגרלה בעצם של החודש הזה, היא תהיה לשלושה שבועות ולא לחודש. כל הפרטים וכל התנאים יהיו רשומים כאן למטה בתיבת המידע, אז פשוט תעקבו, זה לא כל כך מסובך, זה כמעט נשארו אותם תנאים כמו שהם היו עם המכונת שיוף, וכמובן שאני מאחלת בהצלחה לכולן. אנחנו נעבור מיד לסרטון, כי הסרטון הוא טיפה ארוך. בעצם מה שאני עושה כאן בערוץ, ככה במילים, להסביר לחדשות שנרשמו ונכנסו לכאן לערוץ, אני בעצם בונה ציפורניים שמשתפת אתכם בטיפים, בבעיות, במדריכים, וכמובן גם בהגרלות של הלקוחות שלי. ישנן לקוחות שמוכנות להצטלם, ישנן לקוחות שלא מוכנות להצטלם, אבל הן נותנות לי את האישור שלהם לצלם להם את הידיים ואת העבודה, וזה בעצם מה שאני עושה, אני משתפת אתכם עם הלקוחות שלי. אז רציתי נורא לשתף אתכם עם לקוחה מקסימה שלי, זו לקוחה שכבר היא איתי מתחילת הדרך, מעל 10 שנים, והיא מאוד מאוד אוהבת ציורים ונצנצים ואבנים על כל הידיים. אז המראה של הציפורניים שלה הוא תמיד וואו. אז אמרתי, אוקיי, הפעם אני מצלמת את העבודה ואני משתפת אתכם. אז בלי הרבה דיבורים, בואו נעבור לסרטון.
אחרי. מה את אומרת? אותי את לא מפלגת, אני מתחננת אלייך באיזה פרח פעם ו... מה את אומרת? משגע. נכון. את עשית הכל? לא, ענתי עשתה. אני לימדתי אותה. את אוהבת להזיע? לא, עכשיו כבר היה קר. לא, נורא קר, סיגלה לי. כל הכבוד לך לסבלנות אבל. כן, מה, את יודעת. אני אחרי 10 דקות כבר הייתי... אני הייתי יושבת עכשיו עוד 4 שעות, סיגל. במקום להיכנס למטבח, הייתי יושבת עכשיו עוד 4 שעות. מבינה מה ההבדל בינך לבין נשים? אני אתני לי מטבח. מה את... זה רבע שעה, אני יצאת מדעתי כבר. שלא זה עונש לי. זה? זה אני ישבתי יום אחד עם לקוחה, אמרתי, לא אכפת לך עד 10 בלילה, זה ייקח לי, אמרת לי לא. היא גם אוהבת ציורים. תקשיבי, זה משגע. לא, חכי סיגל, את חייבת לראות עוד משהו, לא גמרתי. זה מעולה. זה תכניסי, תכניסי מהר. אז אולי תעשי לי תיקונים כבר אנחנו. אני לא גמרתי, אם את תחכי עוד 40 דקות. לא, גם את משתלת שלך. לא גמרתי, אני אומרת לך, יש לי פה עוד קישוטים. מה נראה לך, שאני אחכה 40 דקות לראות את הסיום של הקישוטים? את חייבת סיגל, רק ציפורן אחת. לא, טוב, אני אצלם, בסדר. תגידי, את בכלל מסתכלת בפייסבוק? את בפייסבוק? רק אם יש לי כסף עוד כשסותם. אם אין לי כסף, אני לא עכשיו. נחמד. עכשיו תראי, אני שמה לך את הטופקוט שאת מכירה, את הסילר. זה סוגר את הכל, אותם את הכל. עכשיו, מה שאני עושה, אני עושה לך תבליט, שזה כאילו מדגישה יותר את מה שעשינו עכשיו בג'ל, וזה עם חול. הוא מאוד עדין. טיפה יהיה לך. למה את קוראת חול? אני תכף יראה לך. אז זו ליאורה, זו הלקוחה שלי בנות, וסיימנו את העבודה. היא מתה על פרחים, עשיתי לה תבליט וציור ופויל וחול, והכל הכל הכל בציפורניים שלה, וזו התוצאה. והחלטתי היום לדבר איתכם על משהו שבאמת נורא מרגיז אותי. מגיעות אליי בנות להשתלמויות עם קיבעון כזה לגבי מילוי או בנייה. כמה כדורים לשים בבנייה וכמה כדורים לשים במילוי. וזה מה זה מרגיז אותי, כי זה ממש לא נכון, ואני גם אסביר לכם למה. אז הנה הגעתי למכון.